גם אני מצטרפת להבעת התודה למשפחת ירדן על המפעל הזה, גם על יום העיון השנתי וגם על האתר, שעד כמה שהמהדורות של דוקטור דוב ירדן עזרו לנו עד היום, הם יעזרו לנו, לנו ולתלמידינו גם בהמשך. המחברת ה-17 שנקראת התנצחות על אישה מאת עמנואל הרומי היא בעיקרה תחרות ספרותית רטורית בין שלושה גברים, שלושה משוררים, עמנואל הרומי, הפטרון שלו המכונה השר, ובעלה הנבגד של גברת אחת. ובעצם יש לומר, יש כאן ארבעה משוררים, כי גם האישה עצמה היא משוררת. זוהי איפה התגוששות רטורית ואירוטית גם יחד, קרב משוררים הניטש על גופה הנחשק של אישה. שיאה של התחרות, הפינאלה שלה, הוא חידה פילוסופית בלבוש אירוטי. הפרס המובטח למנצח הוא אשתו של אחד מן המתחרים. הפותר, בעלה של אותה אישה שהיא הפרס, מצליח לפתור את החידה ועל כן מקבל את הפרס, שלא רק מגיע לו, אלא הפרס, כלומר אשתו, הרי שייכת לו מלכתחילה. עיקר ענייני בהרצאה הזאת תהיה החידה שמופיעה בסוף המחברת ה-17, ואחת מטענותיי העיקריות תהיה שיש זיקה עניינית בין החידה לבין הסיפור שמוביל אליה, אבל לשם כך עליי לספר בקצרה את הסיפור. במחברת ה-16 פוגשים עמנואל ופטרונו, השר, גבירה מושלמת, כלילת יופי וחוכמה. השר מתאהב בה ממבט ראשון, ואהבתו אליה עוד גוברת לאחר שידידו עמנואל מדקלם באוזניו שני סונטים שכתבה אותה אישה, שבעצם כמו כל יתר השירים שם כתב אותם הרי עמנואל הרומי עצמו. השניים הולכים לבקר את הגבירה בביתה. במונולוג ארוך מקוננת האישה באוזניהם, בנוסח המזכיר שירי עם בתרבויות רבות, על נעוריה שחלפו, על המחזרים שדחתה ברוב טיפשותה, ועל הוריה האנוכיים שלא התחשבו ברצונה כשהייתה בת 18, כך היא מספרת, חיתנו אותה הוריה לאדם שפל ונתאב ולא יוצלח. היא הסכימה לשידוך, מחשש שתמות בבתוליה, אבל בתולה הייתה ובתולה נשארה, כי הבעל, כך מתברר, הוא חסר כוח גברה. עכשיו היא מקנית בשכנתה בת המזל שקברה שלושה בעלים תוך 30 חודשים. האישה מבקשת מאורחיה שלא יגנו אותה אם מרוב בדידות תתמסר לכמה ממחזריה. אבל הפטרון ממהר להשתיק אותה בצורה מאוד לא אבירית. הוא אומר לה, כי זה הבכי, הבכי שאת בוכה על כל הביוגרפיה המסכנה שלך, כי זה הבכי היה ראוי לעשות על מות אישך. ואנו לא באנו עדיין, עדייך לבכות, רק היו אשתונותינו, מחשבותינו, לעלוז בשירייך מחכות. אנחנו באנו לפגוש אותך כקולגה, לשמוע את השירים שלך, לא באנו לשמוע את הצרות שלך. השר, שהתאהב בגבירה, מתייסר בתשוקה וגעגועים אליה, ועמנואל מביא אותו לביתה לביקור נוסף. בסצנה שכאילו נלקחה מן הקומדיה דל ארטה, והכנסתי לכאן קצת קישוטים, שהם רק בנותן אווירה ולא, אין כאן שום קשר היסטורי, שהרי הקומדיה דל ארטה מאוחרת לעמנואל, אז לסבר את העין. לכן הגברת היפה נשקפת מבעד לחלון, בעלה העלוב למראה, מקלל אותה מן הרחוב, ואילו שני המבקרים הפוחזים שולחים אליה רמזים מיניים לא דקים במיוחד. הם מעמידים פנים כי אינם יודעים שהיא אישה נשואה, ואילו הבעל מעמיד פנים כאילו גם הוא רק אחד ממחזריה.
השר מציע, שלושת המחזרים יתחרו באלתור שירי אהבה, והמנצח יזכה בגבירה. הבעל, שמציג את עצמו כמחזר שלישי, מסרב להשתתף בתחרות. אהבה, שירי אהבה הוא טוען, זה לא תחום המומחיות שלו, ותחת זאת הוא מפתיע אותם בשרשרת ארוכה של ציטוטים פילוסופיים, אמרות מוסר ושירים מארסנל החוכמה הגברית, חלקם אמרות שפר מיזוגניות על נשים נוכלות ומפתות, וחלקם בגנות המין והתשוקה בכלל. בדברים האלה מקווה הבעל להרשים את שני הגברים הנכבדים בכישרונו השירי, ובה בעת גם להניע אותם מלחשוק באשתו. כשהבעל נכשל להרחיק את הפולשים, הוא מאיים עליהם כי בעלה של האישה הוא בריון חסון שלא יהסס להשתמש בחניתו נגד כל יריב ומתחרה. האורחים אינם נסוגים, אלא להפך, מפצירים בגברת ליזום דוק רב בינם לבין בעלה רב האון. בשלב זה מסגירה האישה את זהות בעלה. היא אומרת עליו, איש צרוע, נתאב ונאלח, הוא האיש המדבר עמכם. זה דודי וזה ראי. בשלב זה מסרב הבעל לתחרות ופורש. עכשיו, אחרי שהאישה גילתה את הקלפים, כבר לא נותר לדבר לאבד, והיא מצטרפת לתגרת הרחוב הקולנית. היא אינה חוסכת בפרטים בתיאור עונו המדולדל של בעלה. ותומר אלינו, שמעוני החושקים הנעימים, בעלי זקן בא בימים, בחושך בא ובחושך התעלם, ויצוריו קצל כולם, חלפו עם אוניות אבה, ולחשק לא ישמע ולא יווה. הבעל הנעלב משיב מיד בגידופים. היא פרה סוררת, אשת כסילות ואשת מרי, כדבר אחת הנבלות תדברי. הנבלות תדברי. לעומת בעלה המדולדל, הגבירה, כך היא מעידה על עצמה, נחנה בשפע גופני. גופה הוא סחורה טובה שבעלה אינו ראוי לה. והיא אומרת, ולי סחורות יפות ונמרצות, גולות עיליות וגולות תחתיות, ובעלי מח מערכם, לא מגיע לו. היא מציעה לשני הלקוחות הלאותים הניצבים מולה עסקה. במקום להתחרות על גופה, כשהאחד זוכה בכל והשני מפסיד את הכל, היא מציעה פשרה חלוקה. ואתם שני חושקים על דלתותיי מדפקים, החלק גופי לכם לשני חלקים. הנה גופי, האזור יגבול אותו. כלומר, החגורה תציין את הגבול בין החלק העליון של הגוף לבין חלקו התחתון. כך אתה השר בראשונה, כלומר, הוא נותן לשר את הפריבילגיה לעשות את הבחירה הראשונה, עליון או תחתון, ויד רעך תהיה באחרונה. החגורה שבדרך כלל מסמלת צניעות נשית, מסמנת כאן דווקא את מופקרותה של האישה. השר בוחר בפלג הגוף העליון, ולימנו אל המסכן לא נותרת ברירה, והוא מסתפק בחלק התחתון. הבעל זועם על אשתו שנדבה את גופה לזרים, ומציע עכשיו לחדש את תחרות השירה. הפרס הוא מסכים יהיה גופה של אשתו, אבל אנחנו הרי יודעים מראש שניצחון הבעל יהיה ממילא ניצחון פירוס. אם יזכה הבעל באשתו, יזכה בדבר שממילא שייך לו בדין. אבל מצד שני, כאימפוטנט, הוא יהיה בעליו של נכס שאת בעלותו עליו לעולם לא יוכל לממש. שני הידידים מתעלמים מהזהרתה של האישה שהבעל, חרף נכותו הגופנית, עולה עליהם בעונו כמשורר. הפעם הבעל בוחר את הז'אנר לתחרות, והוא בוחר שירי נבלות, הוללות וסיכלות. ואכן, לאחר כמה סיבובים של ניבולי פה מחורזים ועסיסיים משני הצדדים ולאורך מאות שורות של טקסט, נאלצים שני המחזרים להודות
כי יריבם הזקן עולה עליהם אפילו בשירי זולות. עכשיו הם מציעים להעלות את רף התחרות ולאתגר אותו בחידה לא פשוטה. אבל הבעל פותר אותה בקלות. ומה שהחל כבורלסקה פרועה נגמר בכל ענות חלושה. השר ועמנואל מודים בניצחון הבעל ועוזבים את שדה המערכה. הבעל גובה את הפרס המגיע לו ומחזיר הביתה את אשתו, הבתולה הנצחית והבוגדת המופקרת. אני רוצה להזכיר שעד כאן כל זה לא היה אלא מבוא בעצם לחידה שהיא הפואנטה של היצירה. ומכאן ואילך אני רוצה להתמקד בחידה. זהו כתב החידה. אמורנה, כך פונים המחזרים אל הבעל. אמורנה, מי היא האישה אשר פרצה עליה פרט ונולדה בבריאת השמיים והארץ, וביום אשר נולדה בבית נואפים שקדה, ובכל אשר אגבה עליהם בגדה, ובסוד עירין וקדישין, כלומר מלאכים, לא עמדה, והיא בעולת בעל, ותחשוק בזב ובבליעל, ובחושקי המעלה מעל, איננה פועלת דבר, אך מתפעלת, היא לא אקטיבית, היא פסיבית, היא מקבלת הפעולה, תחשוק בזרים ובעלה גואלת, לא ידעה אלמון יחרידנה, היא מעולם לא אלמנה, היא לעולם לא בודדה, רבו שנותיה וזקנה איננה, הנה זאת חקרנוע, כן ישמענה, כי למען ארותך הובאת עלינו. ממבט ראשון דומה כאילו החידה מתייחסת לגבירה בעלת המוסר המפוקפק שפגשנו. כל הפעלים ושמות התואר בחידה מצביעים כביכול על גיבורת הסיפור, בוגדת, נואפת, עוגבת, מועלת, חושקת בזרים וגואלת את בעלה. אפשר היה אולי לחשוב שהשר ועמנואל חומדים לצון ורוצים להכות את הבעל מתחת לחגורה. כלומר, להעליב אותו ולהעליב את אשתו. אבל הבעל איננו ממהר להיעלב. הוא מתעלם מן העקיצה האישית על חשבון הגינות אשתו ועל חשבון חוסר עוניו. ולהפך, הוא מגייס את עוניו השכליים ומפענח את החידה ללא היסוס. הוא מבין את החידה ובצדק כאלגוריה פילוסופית. פתרון חידת האישה הנואפת, כך הוא משיב, היא החומר הראשון. הבעל איננו מסתפק רק בפתרון המהיר של החידה המזכה אותו בניצחון. בצעד בין טקסטואלי מזהיר הוא מאלתר פרפרזה שירית על החידה ועל פתרונה בצורת סונט. מה שנאמר קודם בצורה פרוזאית נאמר עכשיו בצורת סונט. כאן הוא מתגלה לא רק כמשורר מבריק אלא גם כמי ששולט שליטה גמורה בצורה השירית החדשנית שעמנואל הוא חלוץ שלה, הסונט. אמרו, ומה אישה בעולת בעל, יום נולדו הרים הכי יולדה, יום נולדה בית נואפים שקדה, ובחושקי מעלה היא מעל, היא חושקה בזב ובבליעל, ובכל אשר היא אגבה בגדה. ובקיצור, אתם מוזמנים להסתכל על ההשוואה הזאת בין הטקסט הפרוזאי והטקסט השירי, ולראות כמה משותף יש לשני הטקסטים האלה, ואיזה שינוי קטן נעשה כאן, שינויים קטנים מאוד, השמטת מילה, הזזת מילה שתי שורות קדימה, שינוי סדר מילים, וקיבלנו בדיוק אותו תוכן עם אותו אוצר מילים. שזה כמובן עדות לכושר הפואטי, הרטורי, הנפלא של הבעל.
את פתרון החידה תומן הבעל בתרצת האחרון של הסונט, שהדגשתי אותו כאן בכחול. רואים? כן. כן. כלומר, פתרון החידה תמון כאן. אתם מזהים מה הפתרון? נכון. חידתכם צפה נסוד, כי היו לי נועפה איוולת תקרה. הנועפת הטיפשה קוראת למחזרים שלה, היו לי, והיא הסוד אשר תמנה. לכן החומר היו לי, חומר הראשון, והיו לי, אלה המילים שבהם דורשת הנועפת את המנה שלה ממאהביה. הרמז, החומר היו לי, שהוא החומר הראשון, חושף את ההקשר של החידה. ההקשר של החידה הוא תורת החומר של אריסטו. הבעל העלוב מבצע כאן קפיצה רצינית משירי זולות, נבלות וסכלות למדרגה הגבוהה של הפילוסופיה. על פי המטאפיזיקה של אריסטו, החומר הראשון, הכללי, חסר הצורה, הוא המצע הקדמון של ארבעת היסודות שמהם עשוי כל העולם החומרי. הפילוסופים המוסלמים והיהודים בימי הביניים קראו לחומר הראשון חומר יולי, והאמינו כי הוא היה הנברא הגשמי הראשון. אוקיי, אבל בכל זאת נשאלת השאלה, מה הקשר בין המשל והנמשל? מה הקשר בין אישה נועפת וחומר יולי? ובכן, האנלוגיה חומר אישה, חומר שווה אישה, ראשיתה אצל אריסטו, שקבע, החומר משתוקק לצורה כמו הנקבה לזכר וכמו המכוער ליפה. הרמב״ם עושה שימוש באנלוגיה הזאת בפירוש שלו לסיפור הבריאה. לדידו של הרמב״ם, סיפור בריאת אדם וחווה בבראשית הוא תיאור מוצפן שעניינו בריאת הצורה והחומר. אדם הוא הצורה וחווה היא החומר. בריאת הזכר והנקבה היא לדידו של הרמב״ם משל אלגורי שהנמשל שלו הוא בריאת הצורה והחומר האריסטוטליים. היסוד החומרי הנקבי נתפס כיסוד כל רע, ואילו היסוד הצורני הזכר הוא מקור כל המעלות הטובות. וכך אומר הרמב״ם, התברר אפוא שכל השחתה, כיליון או חיסרון הם בגלל החומר. כל העבירות של אדם וחטאיו הם עקב החומר הנקבי שלו ולא עקב צורתו, ואילו כל מעלותיו נובעות מצורתו. דוגמה לזאת שהשגתו של אדם את בוראו, תפיסתו כל מושכל, שליטתו בתאוותו ובכעסו ומחשבתו, מה ראוי לעשות וממה ראוי להימנע, כל אלה נובעים מצורתו, מהיסוד הצורני, הלא גופני. ואילו אכילתו, שתייתו ומשגלו ולהיטותו אחר אלה, וכן כעסו וכל מידה רעה הנמצאת בו, כולם נובעים מן החומר הנקבי שלו. ועוד אומר הרמב״ם בעקבות אריסטו על החומר, כי הוא אינו יכול להתקיים בתוהרתו, שהרי אין חומר, על החומר ההיולי, שהרי אין חומר שהוא נטול צורה לגמרי. הצורה היא שעושה את החומר ליציב ומוגדר. אבל החומר מסרב להיות מוגדר ויציב. הוא לעולם אינו מרוצה מהצורה שהשיג, ותמיד רוצה לדבוק בצורה אחרת. זו שעדיין אין לו. מבחינה זו החומר מלא פוטנציאל לקבל עוד ועוד צורות, וכך מנסח זאת הרמב״ם. טבעו של החומר הוא שלעולם אינו פוסק מלהיות קשור בהיעדר. לכן אין שום צורה מתמדת בו, אלא הוא פושט צורה ולובש צורה אחרת תמיד. זאת מכיוון שכל צורה נמצאת בחומר, מכינה אותו לקבל צורה אחרת. מפני שכאשר כאשר החומר מקבל צורה, ותחשבו שכאשר נעשה הקליק בין החומר לצורה, החומר צריך להיות מאוד שמח, אבל לא,
ברגע שהוא דבק בחומר אחד, הוא כבר רוצה את הצור, דבק בצורה אחת, הוא כבר רוצה את הצורה האחרת שאין לו, וחוזר חלילה. אין הוא פוסק מלנוע, לפשוט צורה זאת הנמצאת ולהשיג צורה אחרת, וחוזר חלילה אחרי שתימצא הצורה האחרת. במאמר מוסגר אני אציין שעמנואל בלי ספק הכיר את כתבי הרמב״ם, אמרה את זה גם רויטל בהתחלה, יש לכך רמזים במחברות שלו, אני לא הרבה, למשל במחברת 11, אני לוקחת שורה מתוך קטע, הוא אומר ספרי הרב, כלומר הרמב״ם, אומר עמנואל, ספרי הרב הם כמלאכות, ספרי זולתו כפילגשים. בדבריו על החומר הרעב לצורה, הפושט ולובש צורה, מתפעל הרמב״ם מחוכמתו של שלמה המלך, אשר תיאר בפרק ז' בספר משלי את האישה הרעה, הזרה, המחפשת מחזרים. החומר שאינו יכול להתקיים ללא צורה, דומה בעיני הרמב״ם לאשת איש זונה מספר משלי המפתה צעירים פוטים לסור לביתה, ואני הבאתי כאן את הקטע, קטע מתוך הקטע שהוא מתכוון אליו, האישה הזרה שיוצאת לרחוב, מפתה מחזרים צעירים, אומרת בעלי לא בבית וכולי. וכאן, לפני הציטוט, כאן במשפט השני, אומר עמנואל, מה נפלאים דברי שלמה בחוכמתו בהשוותו את החומר לאשת אישה זונה, כי חומר לא נמצא בשום אופן בלא צורה, מכאן שהוא אשת איש תמיד, החומר תמיד נשוי, כי תמיד יש לו צורה, לא חשוב שהוא נשוי להרבה צורות, אבל תמיד יש לו צורה, אשר איננה חדלה להיות עם איש, ולעולם לא נמצאת פנויה למרות היותה אשת איש. אין היא פוסקת מלבקש גבר אחר להחליף בו את בעלה, מפתה אותו ומושכת אותו בכל דרך עד שהוא מקבל ממנה מה שבעלה היה מקבל. אולם הרמב״ם עוד מרחיק לכת מאריסטו. אם אריסטו אמר אישה שווה חומר, חומר שווה אישה, הרי הרמב״ם מדמה את החומר לא רק לנקבה אלא לזונה מופקרת. כשם שאישה כזו תלויה תמיד בגברים לעצם קיומה, כך החומר לעולם מחובר לצורה. החומר איננו פועל, אלא נפעל. הוא חייב ללבוש צורה שתפעיל אותו, לפיכך מצוי החומר בחיפוש תמידי אחרי צורות, כשם שהזונה לעולם תרה אחר לקוחות חדשים. בהפכפכותו של החומר ראה איפה הרמב״ם תכונה נשית במהותה. ואם החומר הינו נשי ביסודו, הרי דרוש רק צעד קטן נוסף להיקש הנוח אך המסוכן שנשיות וזנות חד הן. לדעתו של דניאל בויארין עושה פרשנותו האלגורית של הרמב״ם שני דברים בו זמנית. מצד אחד היא מנקבת את החומר, מלשון נקבה, היא הופכת את החומר לנקבה, ומצד שני היא מחפצנת, עושה אובייקטיביזציה של האישה כחומר. כך נוצרת משוואה דו-כיוונית בין נשיות לחומריות. בהבנה כזאת היצירה, של היצירה, היחס בין הסיפור לחידה הוא יחס מטאפורי. הנואפת בעולת הבעל שבחידה היא המקבילה המטאפורית של הגברת הנשואה במשל. גם בכך הולך עמנואל בעקבות הרמב״ם, שבמקומות רבים מאוד בהגותו הצדיק את הצורך של הפילוסוף לעטוף את דבריו המופשטים במעטפת של משלים וחידות. יתר על כן, כתב החידה המתנסח פעם בפרוזה ופעם בסונט, כמו בא לממש באורח מטה פואטי את תוכנה הרעיוני של החידה. לא רק חומר העולם פושט ולובש צורה, אלא גם החומר הספרותי, ופשוטו כמשמעו כחומר ביד היוצר. הצלחת משחק החידה וזיהוי האינטרטקסטים של הרמב״ם חושפת את השתייכותם של שלושת הגברים
למועדון חסידי הפילוסופיה של הרמב״ם. מי שמסוגל לזהות בחידה את משנות אריסטו והרמב״ם, מעיד על שייכותו לאלית אינטלקטואלית מצומצמת. מכאן גם ניתן להבין את העלמותה והעלמותה בעין ובאלף של האישה בסוף הסיפור. במהלך היצירה העניק עמנואל קול לדמות הנשית. היה זה קול מלומד כשחיברה סונטים, קול סנטימטלי כשכוננה על מר גורלה, וקול סרקסטי כשלעגה לבעלה או כשחילקה את גופה לחושקים. עד לרגע מסוים נועד לה תפקיד פעיל בעלילה, אם כמשוררת ואם כמוליכה של אנרגיה רטורית בין הגברים ששיבחו אותה או גינו את בוגדנותה. אם קודם לכן הייתה האישה בעלת ברית של המחזרים החזרנים, החרזנים, והחליפה איתה מאחורי גבו של בעלה הלצות, קריצות ודברי שירה, הרי ברגע שהגברים היריבים עוברים למגרש הפילוסופי, הם הופכים לעמיתים אינטלקטואליים זה של זה. האישה, אף שהיא משוררת מכוננת, מודרת מן המועדון הגברי באמת של הפילוסופיה וחוזרת הביתה. קולה ונוכחותה אינם לחוצים עוד. פן נוסף בהגות של הרמב״ם שבא לביטוי במחברת הזאת הוא מגדור הקריאה. לדעתו של הרמב״ם, הסיפורים המקראיים הם אלגוריות שהממד האקזוטרי שלהם, הסיפור, המשל, פונה להמון העם הפשוט, לבורים, נשים, ילדים ורפי שכל שהשגתם מוגבלת. אלה נמשכים לקסמם החיצוני של משלים וסיפורים, אך אין בכוח שכלם לחדור אל צפונות הטקסט. המימד האזוטרי נועד לפילוסופים, כלומר לגברים. המשלים נועדו לנשים ולבורים אחרים. מה שעשוי להיראות אפוא כמין קומדיה דל ארטה אולצת, מריבת חוצות קולנית בין שני מחזרים פוכחים, גברת בוגדנית ובעל מקורנן אחד, מתברר כטקסט כפול תחתית, ממש כמו משליו האלגורים של הרמב״ם. החידה איננה רק פואנטה פילוסופית שמעניקה סיגור לסיפור, לסיפור קומי כליל. הסיפור הקומי והחידה ההגותית שותפים לאותה שיטה מטאפיזית ולתפיסה מגדרית דומה. תודה רבה.